התוכנית נתנה לי כלים חשובים לחיים, וגם כן במיוחד בתקופה הרגישה הזאת שאני בא מחפש עבודה. במפגשים הראשונים עבדנו על האישיות שלנו קודם כל, מיומנות השכנוע שלנו, קורות החיים, איך אנחנו מציגים את עצמנו. אישה יהודיה כשנכנסת לתפקיד כלשהו, היא בטח ידעה על זה, בטח חלמה על זה, אפילו מגילאים הרבה יותר צעירים. במקרה שלי לא הייתה לי דוגמה. התוכנית הזאת כן נתנה לי מה אני יכול לעשות, מה האפשרויות שיש מולי. כאשר אתה מבין במה אתה נמצא, ומבין גם מה האתגרים שעומדים בפניך בצורה יותר נכונה, אז יותר קל לך להתגבר עליהם. וגם בנוסף עזרה לי לפתח שאיפות. הכישורים שלמדנו בתוכנית עכשיו באים לידי ביטוי בצורה נהדרת, במיוחד בחיפוש עבודה בתקופת הקורונה.